שלום, וברוכים הבאים לעוד צלילה משותפת שלנו. אהלן. היום אנחנו צוללים לנושא שהוא גם רפואי וגם תזונתי, מאוד חשוב. כן. המזונות הכי טובים לשיפור תפקוד הכליות, ואנחנו מתמקדים פה באנשים שכבר מתמודדים עם מחלת כליות, בשלבים המתקדמים. נכון. אנחנו מסתכלים היום על בעצם המלצות שבאות מסרטון של דוקטור אריק ברג. בדיוק. והמטרה היא לא רק לסכם, אלא ממש לנסות להבין למה הוא ממליץ על מה שהוא ממליץ. נכון. וגם חשוב לי להדגיש, אנחנו נדבר ספציפית על מה נכון למצב קיים ומתקדם. לגמרי. שלבים 3A עד 5, זה המיקוד. זה שונה לגמרי ממניעה. נכון. בדיוק. זאת נקודה ממש קריטית אצלו. הוא ממש מדגיש שיש הבדל ענק בין תזונה למניעה, לבין תזונה לניהול כשהכליות כבר ניזוקו. אז רק כדי ליישר קו, מה הוא אומר לגבי מניעה? בקטנה. אז למניעה הוא מדבר על מה שהוא קורא לו גרסה בריאה של דיאטה קטוגנית, זאת אומרת דל פחמימות, שומן איכותי, אולי צום לסירוגין. אוקיי. והוא טועם שזה תוקף את שורש הבעיה לדעתו, שזה סוכרת, תנגודת אינסולין, מה שבא הרבה פעמים מתזונה עתירת סוכר ופחמימות מעובדות. הבנתי. אז זה למניעה. אבל אנחנו פה היום בשביל אלה שכבר שם בשלבים המתקדמים, 3A עד 5, אולי תזכיר לנו רגע מה זה אומר מבחינת חומרת המצב? כן, שאלה טובה. שלבים 3A עד 5 זה כבר אומר שיש ירידה די משמעותית בתפקוד הכליות. כמה משמעותית? התפקוד, ה-GFR, יורד מתחת ל-60%. ובשלב 5 זה כבר פחות מ-15%, מה שנקרא אי ספיקת כליות סופנית. זה מצב שלרוב דורש דיאליזה או השתלה. אז כן, הנזק פה הוא כבר ממשי. וואו, אוקיי. אז כשהנזק הזה משמעותי, מה הבעיה העיקרית שהתזונה צריכה להתמודד איתה לפי דוקטור ברג? הבעיה המרכזית, כמו שהוא מתאר את זה, היא שהמסננים הקטנים בכליות, הנפרונים, הם פשוט נזקו. הם לא מסננים טוב. אוקיי. וזה אומר שני דברים בגדול. 1, פסולת מצטברת בדם. 2, הגוף לא מצליח לאזן רמות של מינרלים מסוימים. איזה מינרלים או חומרים הופכים לבעייתיים? הוא מתמקד בעיקר ב4, זרחן או פוספט, אשלגן, נטרן וגם תוצרי פירוק של חלבון. הרמות שלהם יכולות לעלות לרמות מסוכנות, כי הכליות פשוט לא מפנות אותם כמו שצריך. אגב, הוא גם מזכיר שסימן לנזק זה למצוא חלבון בשתן. זה אומר שהמסננים דולפים. הבנתי. אז בואי ניגש להמלצות הספציפיות שלו לשלבים האלה, 3A עד 5. נתחיל מחלבון. זה תמיד נושא טעון קצת. כן. אז לגבי חלבון זה קצת פרדוקסלי אצלו. איך? הוא אומר צריך להפחית את הכמות. לפעמים די הרבה. אבל, וזה אבל חשוב, מה שכן אוכלים חייב להיות מאיכות הכי גבוהה שיש. למה בעצם? ההיגיון הוא שהכליות לא יכולות להתמודד עם הרבה תוצרי פירוק של חלבון, אבל הגוף עדיין צריך את החלבון עצמו לתפקוד בסיסי. אז מפחיתים עומס, אבל נותנים את הכי טוב שאפשר. כמה להפחית? יש לו מספרים לדוגמה? כן, הוא נותן דוגמה על אדם ששוקל 84 קילו בערך. במצב רגיל, אולי צריך 65 גרם חלבון ביום. אוקיי. אבל במחלת כליות כזו, הוא ממליץ לרדת לאזור 45 גרם חלבון ליום. כאילו אפילו נמוך יחסית להמלצות אחרות שאני מכירה. זה בהחלט נמוך. זה מראה כמה הוא שם דגש על הורדת העומס מהכליות דרך הגבלה חזקה של חלבון. יש גישות אחרות שאולי קצת יותר מתונות בכמות. ואיך זה נראה בפועל, בצלחת? הוא נותן דוגמאות. אם היית רגיל לאכול נגיד 250 גרם בקר, תצטרך לרדת ל-170 בערך. הפחתה של שליש כזה? בדיוק. אם אכלת 9 ביצים, תרד ל-6. אותו דבר עם דג, להוריד בערך שליש מהכמות הרגילה. וחשוב לבחור מקורות איכותיים. אוקיי, אז מה נחשב איכותי בעיניו? זה קריטי פה. הוא שם את הביצים במקום הראשון. הכי טוב אורגניות מתרנגולות חופש. כן. אחר כך דגים, אבל מהים. ווילד קאט, לא מבריכות. חשוב. ולבסוף, בקר. אבל רק אם הוא גדל במרעה ואכל עשב כל החיים. grass-fed, grass-finished. המטרה היא שכל גרם חלבון יהיה כמה שיותר מזין ונספג היטב. הבנתי את הכיוון. אז זה חלבון. מה לגבי נטרן? מלח. תמיד אומרים להפחית. אז כאן זה קצת שונה אצלו. באמת? כן. הוא אומר לא להפחית יותר מדי. הגוף עדיין צריך נטרן. אז מה ההמלצה שלו? להגביל לך 2,300 מיליגרם נטרן ליום.
2,300, זה לא הכמות המומלצת לאוכלוסייה הכללית בערך? לא נמוך במיוחד לחולי כליה. זה נכון, זה בערך ההמלצה הכללית למבוגר בריא, וזה מפתיע בהקשר של כליות. אבל ההיגיון שלו הוא שגם מעט מדי נטרן זה לא טוב. אז איך עושים את זה? איך נשארים סביבה 2,300 מיליגרם? הוא אומר שהדבר העיקרי זה לא המלח שמוסיפים מהמלחייה, אלא הנטרן שמסתתר באוכל מעובד, ג'אנק פוד, חטיפים וכו'. הנטרן הסמוי. בדיוק. אם אוכלים אוכל טרי, ביתי, לא מעובד, אז אפשר להשתמש במלח במתינות ולהישאר סביב הכמות הזו. העיקר זה להימנע מהמעובדים. אוקיי, נקודה מעניינת. נעבור לאשלגן. עוד אחד מהחשודים המיידים. כן, אשלגן זה סיפור קלאסי במחלת כליות. מה הבעיה איתו? הבעיה פשוטה. הכליות הפגועות לא מצליחות לסנן עודפי אשלגן מאדם. ברמות גבוהות מדי, היפרקלמיה, זה מסוכן, במיוחד ללב. אז מה עושים? ההמלצה שלו היא להימנע באופן פעיל ממזונות שידועים כמאוד עשירים באשלגן. כמו מה למשל? הוא נותן דוגמאות. כן. הוא מציין ספציפית עלי סלק, תרד, קייל וגם אבוקדו. רגע, אבל תרד, קייל, אבוקדו, אלה לא נחשבים סופר פוד? בריאים מאוד? בדיוק, וזה הפרדוקס. הם מזונות מצוינים בדרך כלל, מלאים בדברים טובים. אז למה להימנע? כי במצב הזה, היתרון שלהם, הכמות הגבוהה של אשלגן, הופך לחיסרון. הגוף פשוט לא יכול להתמודד עם העומס הזה כשהכליות לא מתפקדות 100%. הבנתי. זה מדגיש כמה ההתאמה למצב הספציפי חשובה. לגמרי. אז מה כן אפשר לאכול מבחינת ירקות שיהיו בסדר, דלים באשלגן? הוא ממליץ על כרוב רגיל, כרובית, צנון, מלפפון, בצל, חסה רגילה, לא בהכרח העלים הקיים מאוד, ופלפלים. אוקיי, ויש גם חלבונים שמומלצים יותר מהבחינה הזו? כן, הוא מציין שטונה, דג קוד, בקלה, ביצים, עודו, ועוף אורגני עם יחסית בסדר מבחינת אשלגן, נמוכים יותר מבשר אדום למשל. מעניין, אבל שמעתי שגם חוסר באשלגן זה מסוכן, לא? זה לא רק עודף? נכון מאוד, וזו נקודה סופר חשובה שהוא מעלה בעצמו. הוא כן מתייחס לזה? בהחלט. הוא אומר במפורש שיש מחקרים שמראים סיכון מוגבר לתמותה, גם ממחסור באשלגן, לא רק מעודף. זה לא שחור או לבן. אז מה עושים עם המידע הזה? זה בעיקר מדגיש כמה זה קריטי לעשות את ההתאמות האלה רק בליווי רפואי צמוד. חייבים לעשות בדיקות דם גבוהות, לנטר את הרמות ולהתאים את התזונה אישית. אי אפשר סתם לקחת המלצה מהאינטרנט, זה מסוכן. מסר חשוב מאוד. טוב, וזה מביא אותנו לרכיב הרביעי הבעייתי. זרחן, פוספט. כן, הזרחן. הבעיה די דומה לאשלגן. הכליות לא מסננות. בדיוק. עודפי זרחן נצטברים בדם, הייפרפוספטמיה, וזה יכול לגלום לבעיות בעצמות, בכלי דם, לא טוב. אז שוב, ההמלצה היא להימנע ממקורות עשירים בזרחן. מה הכי גרוע מבחינת זרחן, לפי דוקטור ברג? הוא ממש תוקף את המשקאות המוגזים, קולה ודומיהם, הוא קורא להם הדבר הכי גרוע. למה? רק בגלל הסוכר? לא רק, בעיקר בגלל החומצה הזרחתית, הפוספוריק אסיד, שמוסיפים להם. היא נסווגת ממש בקלות ומעמיסה מאוד על הכליות. וכן, כמובן, גם הסוכר זה נורא. טוב, לדעת, חוץ מקולה ומוגזים, ממה עוד להיזהר? הוא אומר שבשר באופן כללי, ובמיוחד בשר אדום ומעובד, עשיר יחסית בזרחן. גם מוצרי חלב ושוקולד מריר הוא מזכיר כמשהו שצריך לשים לב אליו. אוקיי, ומצד שני, מה כן בסדר? מה דל בזרחן? רוב הירקות זה בסדר גמור, פירות יער אוהב, עוף נחשב פחות בעייתי מבשרים אחרים,
וביצים, למרות שיש בהם זרחן, הוא עדיין ממליץ עליהן כי כנראה הזרחן שם פחות זמין לספיגה מאשר מה שמוסיפים למזון מעובד. אוקיי, אז התמונה הכללית היא באמת ניהול הדוק של ארבעת הגדולים האלה? כן, חלבון, נטרן, אשלגן, זרחן. זה ממש הבסיס של ההמלצות שלו לשלבים האלה. יש עוד משהו שהוא מדגיש או מסתייג ממנו? כן, יש לו ביקורת על המלצות תזונה סטנדרטיות לפעמים, שממליצות על דגנים גם מלאים. מעניין. הוא טוען שדגנים לא עוזרים, ואולי אפילו מזיקים במצב של כשל כלייתי כזה. אומר להתמקד במה שדיברנו עליו, ירקות דלי אשלגן, חלבון איכותי בכמות מבוקרת, שומנים טובים. הוא גם ממליץ על תוספים. כן, הוא מזכיר כמה שהוא מאמין שיכולים לתמוך. כמובן, הוא מדגיש שזה רק באישור רופא. ברור. הוא מדבר על ויטמין A, B, ויטמין C לא בכמויות מטורפות, ויטמין D3 אחרי בדיקת דם, ואומגה 3, והוא מעדיף שמן מקווה דגים, קוד ליבר אויל, כי יש בו גם ויטמין A ו-D טבעיים. אוקיי, אז ממש חשוב לחזור ולהדגיש שוב, וגם אתה אמרת, וגם הוא אומר את זה בסרטון, כל ההמלצות האלה, ההגבלות האלה, כן. הן ספציפיות לאנשים בשלבים 3A עד 5. נכון? כשיש כבר נזק משמעותי. בדיוק, זה קריטי להבנה. זה לא לאדם בריא, זה לא למניעה, זה לא לשלבים ממש מוקדמים. למניעה הוא הציע משהו אחר לגמרי, את הדיאטה הקטוגנית. נכון מאוד, גישות שונות למצבים שונים. אוקיי, אז אם אני מסכמת רגע את ההמלצות מהמקור הזה, לשלבי 3A עד 5, בגדול זה ניהול קפדני של 4 המינרלים והחלבון. כן. להוריד משמעותית חלבון, אבל להקפיד בטירוף על האיכות שלו, ביצי חופש, דגי ים, בקר גרס-פד. נכון. למתן נטרן, בעיקר על ידי הימנעות ממזון מעובד. לגמרי. ולבחור בקפידה ירקות ופירות דלים באשלגן ובזרחן, כמו כרוב, כרובית, מלפפון, פירות יער, עוף. ולהימנע במודע מאלה שעשירים בהם, כמו מוגצים, תרד, קייל, אבוקדו, בכמויות? בדיוק, זאת התמונה. סיכום מדויק, זה מה שדוקטור ברג מציג בסרטון שלו למצב המורכב הזה. והדיון הזה הוא מעלה לי מחשבה כזאת לסיום. כן. הזכרנו שהוא מדבר על נתונים סותרים לגבי אשלגן, שגם עודף וגם חוסר זה מסוכן. נכון. וגם שהוא חולק על המלצות אחרות לגבי דגנים. כן, הוא בהחלט מציג עמדה די נחרצת שם. בדיוק, וזה גורם לי לחשוב, כאילו, מה זה אומר על כל התחום הזה של ייעוץ תזונתי למחלות כרוניות, כמו מחלת כליות. זה תחום כל כך דינמי, משתנה, לפעמים שנוי במחלוקת. זה כאילו רק מחזק את מה שאמרת קודם, שאי אפשר בלי ליווי רפואי אישי, בדיקות, מעקב. נכון מאוד. כי יש כל כך הרבה גישות שונות, לפעמים סותרות. איך בן אדם אמור לדעת מה נכון לו? זה מבלבל. זו שאלה מצוינת ועמוקה. אולי באמת התשובה היא קודם כל להכיר בזה שמדע התזונה זה לא שחור ולבן, זה מתפתח. כן. אין אמת אחת שתמיד נכונה לכולם. ההבנה הזאת שהידע משתנה, שההמלצות יכולות להשתנות, ושבסוף ההתאמה האישית והליווי המקצועי הם המפתח, זאת אולי התובנה הכי חשובה. לחפש את הפתרון האישי ולא את הכותרת הכללית. בדיוק. לחפש פתרונות קסם או המלצות גורפות זה יכול להיות לא רק לא יעיל, אלא אפילו מסוכן לפעמים. נקודה חשובה למחשבה. תודה רבה על העמקה הזו. בשמחה.